ועכשיו אנחנו רוצים להציג לכם אישה מופלאה, שלא נותנת לשום דבר לעצור אותה. טל טנא צצקס היא אמנית ויזמית, מרצה ומנחת סדנאות, והשנה יצרה דמות חדשה, הפופאית, הפנים של אוליב והגוף של פופאי. ולכבוד יום האישה היא מסבירה לנו מה או מי עומד מאחורי הפופאית הזאת. הצלם אלי בוקר והמקליט שי קיפי קפלן פגשו אותה. אני לא חושבת שתכננתי ממש לעשות את פופאי ואוליב, וגם לא תכננתי לעשות את פופאית. זה קרה די במקרה. אוליב ופופאי בעצם התחילו כרצועת קומיקס בעיתון אמריקאי, פעם לא הייתה טלוויזיה ולא סושיאל. מי שיצר אותם זה מאייר אמריקאי בשם אלזי סיגר. הוא יצר אותם בתחילת המאה. אוליב הייתה הדמות הראשית לצד בני המשפחה שלה, והייתה מההתחלה ככה דמות נלעגת, מגוחכת, דמות של אישה שהוירה על ידי גבר. והרצועה הזאת ככה תפסה מעמד, ואחרי עשור הכניסו דמות נוספת לתוך הקומיקס הזאת, וזה היה פופאי, דמות שולית לחלוטין. והוא הגיע באחד הפרקים הראשונים, הוא הגיע לנמל כדי לחפש עבודה, ובעצם מה שהפך אותם לכל כך פופולריים זה הפרסומת לתרד, שנעשתה כמה שנים מאוחר יותר, בעקבותיה הפכה להיות גם סדרת אנימציה, ובעצם מה שקרה זה ההיפוך, שבעצם הדמות של אוליב נדחקה עוד קצת לשוליים, ופופאי הפך להיות הגבר החזק עם התרד, וגנב לה את התהילה בעצם. פופאית נולדה ממש במקרה. מחיבור של שני חלקים, הפנים של אוליב עם הגוף של פופאי. בעצם לקחתי שתי תמונות, עשיתי קאט, חיברתי אותם לדמות אחת, וקראתי לה פופאית. הסיומת אית זה בגלל שהיא נשית. פופאית, היא מייצגת פעם אחת עבורי את המקום של המסוגלות, את החוסן, עוצמה פנימית. ואמונה שהכל אפשרי, שכאילו יכולה להיות מה שהיא רוצה והכל אפשרי. ופעם שנייה גם משהו שהוא מעבר לזמן שלי, מעבר למרחב הפרטי שלי, שזה בעצם במימד היסטורי. מהדמות הנלעגת שאוליב הייתה כשיצרו אותה, בעצם לאורך 100 שנים שבהם היו מהפכות, היא יצרה כאן איזשהו מומנטום של שינוי, של מי שהיינו פעם פתאום נראות אחרת. אז בחרתי להראות לכם את התעודה שלי, את פופאית הזאת שמודפסת על תעודה שלי מכיתה ט' לדעתי. הייתי תלמידה די איומה. ברוב המקצועות הייתי בלתי מספיק, מספיק בקושי, הטופ שלי היה כמעט טוב. ותמיד אמרו לי, תשמרי את התעודות. אז שמרתי, לא ידעתי בדיוק למה. אבל כשיצרתי את הסדרה של פופאית, החלטתי להוציא אותם. ומכיוון שאני גם בוגרת בצלאל וגם למדתי בניו יורק, וגם מצליחה היום בזכות עצמי, אז אני חושבת שהתעודה הזאת היא גאווה מאוד גדולה להגיד. זה לא הדבר הקובע, זה לא הדבר החשוב. תהיו קשובים לעצמכם, לכל הפנימי שלכם, אינטואיציה, זה כל פנימי, כל נהדר, אנחנו יודעים, בתוכנו יש את התשובה לכל, והרבה פעמים אומרים לנו, אתם לא יכולים, אין סיכוי, זה לא יצליח, זה חסר תקנה. לי אמרו את זה מאז שאני ילדה, דרך הנעורים, הבגרות, גם בשנים האחרונות שאני יוצרת, והסיפור של פופאית מגלה לי שאין גבול שאי אפשר לפרוץ אותו, ושאנחנו יודעים יותר טוב מכולם מה נכון עבורנו. ואם אנחנו נלך בעקבות התשוקה שלנו והסקרנות, אנחנו נהיה המצטיינים של החיים.